טוב, זוכרים אותי? זוכרים את הפינה הזאת? אז כן, היום יהיה בהיר. אתם זוכרים את ההיר? וגם אחרי שהחדר שלי ישתנה, כי אתם זוכרים שלא היה כאן את הטלוויזיה, השדה הזאת הייתה פה. ויש לי כבר סימן, ותראו גם יש פה תמונה מ-2020 מה שקרה. זה אני, וזה אור, וזה אח שלי הגדול נועם, אם לכם יכולה לראות. טלפון חדש. עד מ-10. וחברים. ומי שבאמת רשום לערוץ, מאז שהקמתי את כל ערוץ היוטיוב שלי, 4, שעכשיו זה 5, שמקווה יום שלא ימחק, אולי גם בכל מקרה ימחק. וגם אתם זוכרים, בסרטון האחרון של המשתמש הרביעי שהיה בחוף של גדוש 2024, אמרתי שאני אחזור באמת 2024 ו-2025 ואני חוזר. כן חברים, אני חוזר. ומה שאמרתי, רק מי שבאמת רשום לי לערוץ מכל, עד שהקמתי את כל ערוצי היוטיוב שלי, ואמרתי לכם, זוכרת בראשית. ובאמת צריך הערוצים שזוכרים, בדרך כלל זה אנשים שזוכרים רק את הערוץ השלישי, שהיה שם שידורי החופש המופלא. וחברים, אנחנו חוזרים, לצערי הרב לא יום תחת מזג האוויר, אבל אני אוהד מכבי חיפה, וגם עברנו את החורש שפשוט היה זוועה, בקושי ירד. וגם היה מלחמה. אני גר בכל מקרה באופקים, אמרתי, כבר אתם צריכים לזכור את זה. חיפה בלב ובנשמה. וכן חברים, אני חוזר, גם הור לא בדיוק חוזר, הוא אמר שהוא מתגעגע לסרטונים. גם הוא הולך להשתתף, חברים, התגעגעתי לכם מאוד. חזרנו. תנו לייק, ירשמו לערוץ.